שאתה לא תדע לבקש סליחה, אז אתה תשלם על זה. כי אני אימא שלך, ואתה לא תדבר אליי ככה. אתה הבנת אותי? לא, אין בעיה. טלפון אצלי. עד שתבקש סליחה. אין שום בעיה. לא מקבל את הטלפון, לא נוגע בו. נגמר. סליחה, אתה מבקש סליחה או לא? לא? אז גם אין אייפד. אתה תלמד לדבר לאמא שלך. אין אייפד, אין טאבלט, אין שום דבר. שבוע, שבועיים, 3, עד שתבקש סליחה. רק כנראה ככה אתה תתחנך. זהו. שב ככה. נראה מתי תישבר. זה תשבץ? תשחץ. זה שבתמונה זה... מי? תובל ספיר, תשמעי. תובל? מי? תובל ספיר. תבקש סליחה? תובל. אין סבתא, קומי בבקשה. קומי בבקשה. קומי, קדימה, קומי, צאי החוצה בבקשה. אין סבתא, אין סליחה, אין סבתא. שבוע, שבועיים, חודש, אין סבתא. אודרופ, צאי החוצה ותחשבי טוב על מה שהוא עשה. רגע, אבל... אין סבתא, אין סבתא. נגמר הסיפור. אני אמרתי לך לא לגעת בזה, נכון? תעלה לחדר שלך. קדימה, מהר.